מה שמת פה? תודה. מה הוא אומר? יש ארוחת בוקר? עד 11. וואו. קשה. ברוכים הבאים למלון משעולי דוריה. וזאתם את השלט שלנו? כן. חוששים? חוצים? איך הדבר הזה שאמור לעזור לנו להפעיל מכשירים חשמליים, טלוויזיות, מערכות סטריאו, הפך לסיוט טכנולוגי? הסיפור של השלט הרחוק מתחיל בשנות ה-50 בארצות הברית. הטלוויזיה החלה להתמלא אז בפרסומות, ואיתן נולד הביקוש למכשיר שיאפשר להעלים אותן בפוף. מה אתה רואה? ב-55 יוצר השלט האלחוטי הראשון, הזנת פלאש המאליק, שנראה כמו פנס בצורת אקדח לייזר. תלחץ שוב, זה יחזור ל-16:09. הוא ירה אור לקולטנים שנמצאו בארבע פינות המסך, וכך אפשר לשלוט בערוץ ובווליום. רואה? רואה שזה לא עובד? רגע. שנה אחר כך הופיע השלט המרובע, ה-Space Command, שהיו לו ארבעה כפתורים, Power, כיוונון ערוץ למעלה ולמטה, והשטק. זה השלט של הממיר? כל לחיצה גרמה לפטיש קטן להקות בפיסת אלומיניום וליצור צליל בלתי נשמע, בתדר גבוה שרק הטלוויזיה יכלה לקלוט. טכנולוגיית האולטרסאונד הזאת נמצאה מהימנה יותר מאשר קודמתה, ושרדה כמעט רבע מאה. אבל השימוש בשלטים היה בשולה. נראה לי מצאתי את זה. ב-79 לדוגמה, רק ל-17% ממשקי הבית האמריקאי היה שלט. הוא עדיין מסביר? הוא מסביר, אבל הוא לא מסביר על השלט. כאילו, הוא מסביר על השלט, אבל לא על איך השלט. המהפך הגדול בא בשנות ה-80, עם עליית הטלוויזיה בכבלים. המכשיר שיוצר במקור כדי לשלוט על 4-6 ערוצים תיזז עכשיו בין 140-160 ערוצים, ובשביל זה הועמסו עליו עוד ועוד כפתורים. תגיד, אתה תלך לישון גם עם הכובע הזה? גם שלטים עם כבל היו פופולריים, אבל הטכנולוגיה החדשה ופורצת הדרך הייתה האינפרה אדום שנשארה איתנו עד היום. ועם המשקפיים בחולצה גם? כן. השלטים החלו לשלוט ביותר ממכשיר אחד, ועם השנים, ככל שנוספו עוד פונקציות, החלו לצוץ יותר ויותר כפתורים. טלוויזיות חכמות? יש. מכשירים שמאפשרים שליטה מהסמארטפון והטאבלט? יש. שליטה קולית? גם יש. יופי. ועדיין, רובנו משתמשים בשלטים, ומי שאחראים בעיקר לייצור שלהם הם מהנדסים, שרוצים פונקציונליות גבוהה ומתקשים להבין מה כל כך מסובך פה, או מנהלים ואנשי שיווק שחוששים להיפטר מכפתורים, אותם אנשים כבר מכירים. מה גם שהתרגלנו שככל שיש יותר כפתורים, המכשיר טוב יותר ומשוכלל יותר, נכון? אז אולי זה גם קצת באשמתנו. כך או כך, יש תקווה. בשנה שעברה הציגו חוקרים אוניברסיטת לנקסטר האנגלית טכנולוגיה בשם Matchpoint, שלומדת את התנועות של הצופה, ולאורך זמן יודעת לתרגם אותן לפקודות שאנחנו מבצעים בשלט. וואו. בהנחה שהטכנולוגיה הזאת או דומות לה ייכנסו לשוק בעתיד הלא רחוק, אולי אין טעם לשבור את הראש מה עושה כל כפתור בשלט. עדיף פשוט להמשיך להתעצבן עליו.